בדרך לשבעת האגמים, אנחנו עולים פה ברכבל. יש גם אפשרות לעלות בג'יפים, העדפנו דווקא ברכבל, פשוט נפלא לבוא ולראות את כל הנוף דווקא מלמעלה, וזה פשוט חוויה בלתי רגילה. בטיול הזה, זה היה טיול יומי, למעשה לא הספקנו לעשות את הטרק של שבעת האגמים, מה שכן עלינו למעלה לעמדת תצפית לראות את הנוף הנפלא של כל האזור. מה שכן, יש אפשרות בקלות להגיע לאגם הראשון, הוא לא רחוק מהיציאה מהרכבל, לא רחוק מתחילת המסלול. אפשר גם להספיק להגיע לאגם הראשון בלי שום בעיה.